החיים הסל, דף בדרך מפרכת. אם קושרים לך את הרגליים אתה לא תוכל ללכת, והדרך מתמשכת, כל המכשולים עלו בה, לא יודעים לאן לחזור, איפה האור של אור יהודה? רוצה לשתף צריך כתף, יודע יש לי גב, הוא בלילות זה שוב לבד, עושה רונדלים על הקו. מאז ועד עכשיו, מהעבר אל ההווה, כבר לא מנמיך את הציפיות, אני פשוט לא מצפה. מזמן לא מקווה, הם טוענים יהיה בסדר, מכין קפה שחור חזק מדליק אחת בחדר, אז נשאר רק לעלות לתפוס סיבוב עם אוטו גלידה. יש לי את בכיס כמה דפים בטרנינג של אדידס, קופץ לבית ספר שיט, הקופסה בבית, קולט בדרך איזה ילד מניאק יש לו אליי. אחי תביא סיגריה, אני ראיתי את הקופסה, תשחק אותה שאין לך, אני שם לך פצצה. לכל אלה שהשמיצו, אל תחמיצו את היום שבו אני אצעק בחזרה ואגשים את החלום. זה המצב בינתיים, נמאס לבכות או לחשוב, רוצה לעוף לפרוס כנפיים למקום יותר טוב. אז בוא תיתן לי יד, נעשה את זה ביחד, יש בנו תקווה, אין מקום לפחד. אז הסיפור נמשך, נתלש הודעה ונסגרות דלתות, הודעה זרה, עוד חקירה, עיניים אדומות, פניי לאן הן מועדות עם העינייך, שוב דמות כשאני שוב אומר שלום ונעלם לך בלילות. נבלע לתוך הרחובות, מחפש את התשובות שם, שובר את המוסכמות, מנפץ את החלונות, גם נמאס לי לא לחיות ולא רוצה להיות סתם, מלא פחדים ופרנויות כמו בהזיות צער. פס על העבר הזה, הצד המכוער הזה, הולך לצאת יותר חזק כי אני לא נשבר מזה. מהמקום הכי נמוך מרגישים את הסוף קרוב, מהישיבה על ברזלים למפגש עם הסרחוב, מהשיחה עם היועצת הדרך לקידום נוער, בוגר של החיים עכשיו רוצה בגרות ותור, במפגשים במועדון גיליתי את הכישרון, לא להיות צודק להיות חכם, רוצה לחיות נכון.